מה קורה כולם? כאן מה חקול בעצם חיישנו. אנחנו עומדים ליצור את הניאון של טריף. טוב, אנחנו עומדים ליצור הניאון של טריף הקוף. תקנו אותי אם אני טועה את זה. ואנחנו נעשה עכשיו הגרלה בסרטון. אז תכתבו אשטג הגרלה 2. ונעשה הגרלה לניאון צ'וקלט דוג שזה הקומוס. כאילו לא הכי וואו. אבל מתישהו גם, אחרי שהסתיים ההגרלה של זה, אני עושה גם הגרלה של קיצני, אז כן. אז, תתנו עכשיו לייק וסאב כדי לגמור את זה. וואו, למה זה היה כזה קול, ירוק? עכשיו אני רוצה שאני אקרא לזה, אני לא יכול לקרוא לזה עניין, כי אני אקרא לזה עניין, זה מצנדר את זה משום מה. קרא לזה ניאן, זה הכי קרוב שאני יכול. ובואו אני אקרא לצ'וקל דום גם ניאן, ניאן דרסה. ועכשיו אם אני אבדוק אני יכול לכתוב ניאן, ניאן, ויש לי את זה, את זה, את זה ואת זה. אז כן, כמו שאמרתי, אני אשחק על זה. אז כן, אני רוצה לראות את הקנאים לחכות, ביי, ביי לכולם.